למה הקדוש ברוך הוא נותן מכות בעולם? הקדוש ברוך הוא לא אכזרי לענות את העולם. א', תיקונים, ודבר שני, הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו, תתעוררו. התנערי מאפר קומי. מה פירוש התנערי מאפר קומי? אומרים רבותינו משל הדבר למה הוא דומה לתרנגול. שתרנגול הלך בחול ונהיה כולו מלוכלך בחול. אם ניקח מקל שהיום נותנים מכות על השטיחים לנקות את התרנגול, התרנגול ימות. אבל אם התרנגול רק יפתח רגע את הכנפיים, כל הפירורים יפלו, כל החול ייפול. אותו דבר, אם נחכה שהקדוש ברוך הוא ינער אותנו, המכות של המקל של השטיחים כואבים מאוד, ואם ככה אנחנו רוצים לנקות את עצמנו, אויה לנו, אויה לנפשנו, אוי לכל אחד ואחד. אם הקדוש ברוך הוא יעמיד את כולם בדין, מי יצדק לפניו? מי יכול להצטדק לפני אלוקים? אבל אם נפתח רגע אחד את הכנפיים שלנו, וברגע אחד נתקרב לקדוש ברוך הוא, השיבנו השם אליך ונשוב, החדש ימינו כקדם, כל אדם יכול להיות בריאה חדשה, כל אדם יכול לנקות את עצמו, כן, אתה שקוע, ירדת, דיברת, עשית, אבל ברגע אחד תהיה גיבור לקום ולעמוד, זה הגדולה של האדם. יהודה, צדקה ממני, עמד ואמר, טעיתי, סליחה, זהו, נגמר, אני טעיתי, אני מתעורר. ואדם, אם הוא לא יודע לעשות את זה, הוא עוד שוקע, אז היה קורונה, לא הספיק, קדוש ברוך הוא חיכה 2.5 שנים, נתן לנו זמן, אין בשמיים שעון. הכל יש בשמיים, אבל אין מוקדם ומאוחר בתורה. בשמיים הכל יש חוץ משעון. אין זמנים בתורה. יכול לקחת דבר שנייה, יכול לקחת שנה, יכול לקחת 10 שנים. הקדוש ברוך הוא נתן לעולם זעזוע ראשון, עבר, הסתדרנו, בהתחלה היינו בפחד, התקרבנו בתשובה, כולם לא הבינו מה קורה. אחרי כן, זה לא עזר, כל אחד שב לסורו ויותר רחוק מסורו. כבר העולם איבד הרבה מהקורונה, הרבה מהדברים, הרבה מהערכים, העולם נהיה עולם אחר, זה לא עולם שהיה, זה עולם אחר. הקדוש ברוך הוא ראה, זה לא הולך, דבר אחר. ואם אתם חושבים מה שהיה בארץ, ארץ ישראל זה המנורה האדומה של העולם. מתי שקורה משהו בארץ ישראל, תדעו, זה רק התוכניות מה שהולך לקרות בעולם. כמו שמהנדס עושה תוכניות, זה קטן, עושה את הדבר הקטן, איך זה ייראה. זה הדבר הגדול שעומד להיות, שאפשר לדעת כמה הוא גדול, זה רק התוכניות. ארץ ישראל זה התמצית של העולם. מה שקורה בארץ ישראל בסוף קורה בכל העולם. זה רק תמצית, זה רק הדבר ההתחלתי, איך היא נראה בעולם. ומה שאנחנו רואים קורה בארץ, קורה אחר כך בענק בעולם. אז זה משהו שהקדוש ברוך הוא מעורר את העולם כולו. תתעוררו. אנחנו לא אומרים עכשיו, אנחנו לא מדברים ברמה של הישיבה, ברמה של רב ותלמיד, תתעוררו בתורה. זה כל אחד יעשה לעצמו את החשבונות שלו. אנחנו מדברים באופן כללי, תתעוררו הערכים, השנאת חינם, הלשון הרע, המתירנות, כל מה שקרה בעולם, אלוקים לא אוהב את זה. האלוקים יש לו שפה לדבר איתנו. פעם הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו עם הנביאים. הנביאים היו באים להתנבות. אחרי כן היה כל מיני דרכים איך השם דיבר עם העולם. הדרכים בזמנים האלה אלוקים מדבר עם העולם, זה מכות. בהתחלה זה בא לאדם בפרנסה, אתה לא מבין, בבריאות, אתה לא מבין, מתקדם למחלות, מתקדם לחיים. אז מתי שרואים את הצעירים של עם ישראל, ילדים, אנשים, ילדים קטנים, דברים שלו, מחזות שלו ראו אותם, מחזות שלו היו בשום מקום בעולם. אמרו לנו אנשים שמבינים דבר וחיים את הדברים בארץ ישראל, שגם הדברים שהיה בסוריה ובדאש לא היה מה שהיה בארץ ישראל. זה היה אצלנו, אחים שלנו, אחיות שלנו, חסידים של הישיבה, תלמידים של הישיבה, אנשים שלפני כמה חודשים היו בקפה באלול, ואנשים שישבו וידיבו איתנו, אנשים שכותבים לנו יום יום, הרב ברכה, הרב מה קורה? אז מה? זה נשמות גבוהות עם תיקונים גדולים, כי תצא אש ומצא קוצים ונדלק הגדיש, אלה נשמות גדולות. אם אדם רוצה לשפוט איך ומה ולמה הוא ולמה, ומה הוא עשה ואיך הוא עשה, זה דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם, זה דברים נשגבים, זה דברים שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה הורגים את רבי עקיבא בצורה כל כך קשה? הקדוש ברוך הוא אפילו לא ענה לו תשובה מכובדת, אמר לו שתוק כי כך עלה לפניי. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, תראה לי את רבי עקיבא, משה רבנו הראה לו, הקדוש ברוך הוא הראה לי משה רבנו, איש קדוש, צדיק, כל התורה שבעל פה זה רבי עקיבא, הרב של רבי שמעון בר יוחאי הכל. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תראה לי את סופו, איך הוא ימות, הראה לו שסורקים את בשרו במסריקות של ברזל, ותולים את הבשר שלו כמו אצל קצב, כמו שתולים בהמה אצל הקצב. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, זה תורה וזו סחורה, זה התורה וזה השכר.
אפילו הקדוש ברוך הוא לא ענה לו תשובה מכובדת. ענה לו שתוק, כחלה במחשבה, שתוק. עכשיו לשאול למה הילדים האלה קטנים, ילדים בגיל 12 קשורים ושרפו אותם, ילדים, למה? שתוק, כחלה במחשבה. אנחנו אנשים מאמינים בשם, אין לנו שאלות, אין לנו שאלות. אתה יכול לשאול הרבה שאלות ולדבר הרבה דברים, בסוף או אתה תקבל את הסתירה, או הבן שלך או הנכד שלך. אז יותר טוב לא לשאול שאלות את הקדוש ברוך הוא. יותר טוב ללכת בשיטה של תמים תהיה עם השם אלוקיך.